Hi kulam, Ani Chevy from Simply Talk Hebrew. I'm going to start with a few words in English as usual. First of all, welcome everyone. I'm so happy you're here. We have over 200 subscribers. And again, I know this is humble, but I'm so excited. So welcome anyone who's new. Welcome anyone who's returning. Thank you everyone for your likes and your subscribing and your comments. I'm really, really happy. There is subtitles in English and Hebrew. There are flashcards down there. And we're going to have, again, the quiz. It was popular apparently. So in the end of the first story, you will have a quiz in English so you could grade yourself. Welcome everyone. And let's move to learning Hebrew with simple, accessible Hebrew and happy news from all around the world. Yalla, מתחילים. אתם מכירים את גלאזגו? גלאזגו בסקוטלנד זאת עיר כל כך יפה וכל כך ירוקה, אבל בחורף נהיה שם ממש קר, אוקיי? בשבילי מישראל זה ממש קר. בגלאזגו בלילה יש לפעמים -8 מעלות, 8 מעלות סלסיוס, ובפרנהייט זה 17 מעלות, אז זה ממש קר, אוקיי? עכשיו תחשבו שאתם בגלאזגו, וחס וחלילה, אין לכם בית, ואתם צריכים לישון ברחוב. זה מאוד קשה. בגלאזגו הייתה ילדה בת 11, אוקיי? מי חושב שילדה בת 11 יכולה לשנות חיים של אנשים? אבל היא ילדה מאוד מיוחדת, קוראים לה רבקה יאנג. רבקה יאנג הייתה בת 11, והיא הייתה בלילה בחוץ וראתה אנשים הומלסים שאין להם בית, והיא חשבה, איך אפשר לעזור להם? והיה לה רעיון מאוד ממש חכם. היא אמרה, אוקיי, אפשר לקחת שמיכה, בלנקט, שמיכה, אבל שהיא תהיה שמיכה סולרית, שביום השמש יש פאנל סולרי, וביום השמש שמה בזה אנרגיה, ובלילה משתמשים בשמיכה, והשמיכה חמה. אוקיי, מחשבה ממש חמודה של ילדה בת 11. אבל זה הגיוני? Is it possible? זה אפשרי? אז כן, רבקה, היא עשתה הרבה מחקר, research, רבקה, והיא בדקה פאנלים וחום ואנרגיה, ואז כשהיא הייתה בת 13, היא אפילו הייתה בתחרות, competition, תחרות, והיא באמת, היא הצליחה לזכות בתחרות, she won the competition, בגלל הרעיון המיוחד שלה של תיק, כמו תיק עם שמיכה בפנים שיש בזה אנרגיה סולרית ובלילה זה חם. ואז היא חשבה, אוקיי, זה רעיון כל כך טוב, אז יאללה, בוא נעשה את זה. אז היא דיברה, אני בטוחה שהמשפחה עזרה, אבל הם דיברו עם חברה, חברה שקוראים לה Thales, והם באמת התחילו לעשות את הרעיון הזה. והם עשו 30 תיקים כאלו, ונתנו אותם לאנשים שאין להם בית, לאנשים הומלסים בגלאזגו, והאנשים השתמשו בזה, ובלילה היה להם חם. ועכשיו הם רוצים לעשות עוד 120 תיקים, ולאט לאט לגדול בשביל הקהילה של אנשים, ואנשים פותחים ומרגישים חום ומרגישים ביטחון. ואיך אני יודעת על הסיפור הזה? כי המגזין טיים הוא בחר ברבקה כאחת girls of the year, בסדר? זה ממש חמוד. ורבקה היא ילדה, היא בת 13, היא אוהבת מוזיקה, היא אוהבת יצירה, והיא אוהבת אומנות, והיא אומרת, אני לא מהנדסת, I'm not an engineer, אבל אני רוצה להיות אומנית, an artist. למה הסיפור הזה כל כך יפה? כי זה מזכיר לנו שבכל גיל, גם בגיל 80 וגם בגיל 13 אפשר לחשוב על אחרים ולשנות. וגם רעיון קטן שעולה במחשבה יכול להיות משהו גדול. ובסוף זה באמת מה שיפה זה שהחום שאנחנו נותנים לאנשים אחרים, the heat, the warmth, החום הוא מגיע מהשמיכה, from the blanket, אבל באמת הוא מגיע מהלב שרוצה לעזור לאחרים. אז הכל בסופו של דבר עניין של מוטיבציה לעזור לאחרים.
בטיים מגזין Girls of the Year יש גם מישהי מאוד מיוחדת שכתבה ספר בגיל 9. קוראים לה רטנדו שדאיה, והיא רצתה בגיל 9 לתת מתנה לחברה שלה. לחברה שלה הייתה יום הולדת, ובמקום ללכת לחנות ואולי לקנות בובה קטנה או ספר, אולי אם היא רוצה להיות מעניינת, היא החליטה לכתוב ספר. והיא כתבה ספר שקוראים לו Rachel and the Enchanted Forest, וזה כל כך יפה. בעברית אנחנו נגיד רחל והיער הקסום. קסום זה enchanted או magical, קסום. והיא כתבה את זה, וזה לקח לה בערך חודשיים, והיא אומרת, לפני שהייתי ב9, כשהייתי קטנה, ככה היא אומרת, אני ממש לא אהבתי לכתוב, אבל ניסיתי, אני מאוד אוהבת שהיא ב9, והיא מדברת איך כשהיא הייתה קטנה. אז היא אומרת, אני ממש לא אהבתי לכתוב, ועכשיו אני ניסיתי, ופתאום אני ממש אוהבת לכתוב. והיא כתבה ספר, והספר היה כל כך טוב, שההורים שלה, her parents, ההורים שלה החליטו ללכת, ואולי לנסות, אולי מישהו רוצה להוציא את זה לאור. להוציא לאור בעברית, ככה אנחנו אומרים to publish, to take it out to the light, בסדר? להוציא לאור. אז הם הלכו למקומות שאפשר להוציא לאור ספרים, אבל כולם אמרו לא, הם אמרו לא, זה לא, היא ב9, אנחנו לא רוצים ספר של ילדה ב9. אבל הם לא התייאשו, והם אמרו, אוקיי, אנחנו נוציא לאור את הספר בעצמנו, on our own, בעצמנו, ובאמת זה מה שהם עשו, ואנשים מאוד אהבו את זה, וקנו מאות ספרים, hundreds of books, מאות ספרים. ואז אחרי כמה שנים, רטנדו אמרה, אוקיי, אולי אני אכתוב עוד ספר בסדרה, in the series, עוד ספר בסדרה, ואז היא כתבה עוד 2 ספרים, ועכשיו היא בת 19, והספרים שלה כל כך יפים, כי הם מדברים על קסם, על מג'יק, הם מדברים על חברות, הם מדברים על בריאות נפשית, mental health, ואנשים שיוצאים מאזור הנוחות, from their comfort zone, מאזור הנוחות. רטנדו היא אמנם כתבה 3 ספרים כבר, אבל היא רוצה בכלל להיות רופאת שיניים. דנטיסט, היא רוצה להיות רופאת שיניים. אז אני חושבת שזה כל כך יפה לקבל השראה, inspiration, לקבל השראה מילדים, בגלל שהם חושבים על כל כך הרבה דברים שאנחנו לא חושבים, ואנחנו אומרים, אוקיי, אני ככה, ואני ככה, אם אני כותבת, אז אני כותבת, אם אני לא חושבת גם להיות כותבת של ספרים, וגם להיות רופאת שיניים. וזה רעיון ממש טוב לחשוב כל הזמן, אולי אפשר לעשות משהו חדש לגמרי, ואני חושבת שזה ממש כיף לשמוע את הסיפורים על הילדים המהממים והמיוחדים האלה, וללמוד מהם איך להיות אולי גם קצת מהממים ומיוחדים. לפני הרבה שנים אונייה קטנה באה לגואם, וגואם זה אי is an island, גואם זה אי מאוד גדול, ויש שם הרבה מאוד חיות. ובאונייה באו אנשים אל האי, והם לא ידעו שבתוך האונייה שלהם יש נחש. נחש זה סנייק. יש נחש גדול, והם הביאו את הנחש אל גואם. והנחש הזה הגיע לגואם, ועשה הרבה מאוד בלגן בגואם. הנחש התחיל לאכול את החיות, ומהר מאוד היו עוד נחשים ועוד נחשים, קוראים לזה נחש חום ענק, a giant brown snake. והנחש הזה התחיל לאכול עוד חיות ועוד חיות, והוא עשה בלגן גדול בגואם. ואחד הסיפורים המאוד עצובים בגואם היה של ציפור. לציפור קוראים סיהק, והיא ציפור מאוד מיוחדת כי יש אותה רק בגואם. והנחש אכל כל כך הרבה ציפורים שפשוט כבר לא נשאר כלום. זהו, הסיהק
נעלם, הוא נכחד. נכחד זה got extinct. הסיהק נכחד מהעולם. וכבר לפני בערך 40 שנה, הם אמרו שאין יותר סיהק בעולם. אבל לפני שהסיהק נכחד, got extinct, לפני שהסיהק נכחד, היו קצת מקומות בעולם, אולי גן חיות פה ואולי ספארי פה, שלקחו סיהק מגואם לשים בגן חיות. ואחרי שהסיהק נכחד, פתאום הם אמרו, אנחנו היחידים בעולם, we're the only ones in the world, אנחנו היחידים בעולם שיש לנו סיהק. אז שמרו על הסיהק ממש ממש טוב. ואז זה ממש משוגע, בספטמבר של 2024 החליטו לעשות פרויקט ולקחת 9 סיהקים מכל מיני מקומות בעולם, מגן חיות מפה ומגן חיות מפה, ולקחת אותם ולשים אותם בטבע. אבל זה לא סתם טבע, הם שמו את זה איילנד, באי טרופי, שאין בו נחשים, there are no snakes. בסדר? זה מקום שקוראים לו אטול פלמרה. ובהתחלה עכשיו זה סיהקים שאף פעם לא היו בטבע. אז בהתחלה הם שמו אותם במקום קטן, enclosure, בכלוב, ואז לקחו 6 ופשוט שמו אותם ביער הפתוח. וזה הפעם הראשונה, 40 שנה, בפעם הראשונה מאז 40 שנה שהציפור סיהק ראתה את הטבע. וכל ציפור קיבלה משדר, משדר זה משהו that transmits information, משדר, כדי לראות בדיוק איפה היא ומה היא עושה ומה היא אוכלת ואיך היא מסתדרת. ואז באביב, in the spring, באביב של 2025, 4 זוגות זה couples, 4 זוגות של סיהקים עשו טריטוריה חדשה והטילו ביצים, וזה הביצים הראשונות בטבע אחרי 40 שנה. והייתה ציפור אחת ראשונה שכולם ממש ממש התרגשו לראות אותה, היא הייתה האפרוח, האפרוח הראשון, והיא הייתה האפרוח הראשון, והיא הכי גדולה ציפורים החופשיות שבטבע, ועכשיו היא כבר אימא, היא כבר הייתה הציפור הראשונה שכבר לה יש ביצים בטבע. והאנשים ששמו את הציפורים אמרו שזה היה כל כך יפה שהם ממש בכו. ועכשיו המטרה היא לשים עוד ועוד ועוד ציפורים שם, באי הטרופי הזה שאין בו נחשים, ולאט לאט אם יהיו מספיק ציפורים אפשר לנסות להחזיר אותם גם לגואם. ובשביל האנשים של גואם שקוראים להם צ'מורו, הם הילידים, the natives, הם הילידים של גואם. הסיהק הוא מאוד חשוב בתרבות, in the culture, בתרבות שלהם. אז החזרה של הסיהק לנייצ'ר, לטבע, זה לא רק הצלחה אקולוגית, זה גם הצלחה בשביל התרבות של הצ'מורו. אז יש אישה שקוראים לה יולנדה, והיא מגואם, והיא אמרה שהקשר לציפור עושה הרבה גאווה, פרייד, הרבה גאווה לאנשים של גואם, בעיקר שהציפור הזאת טטואן, הציפור הזאת, השם שלה זה התחלה חדשה, a new beginning. ולמה הסיפור הזה כל כך חשוב? א', כי זה ממש כמו נס, שציפור שנכחדה, was extinct, חזרה לטבע. זה כמעט לא קורה. אבל זה גם הוכחה, it's a proof, שאפשר לעשות שיתוף פעולה, cooperation, בינלאומי עם הרבה מאוד גנים ולעבוד ביחד. וזה נותן תקווה לא רק לאנשים של גואם, לאנשים מהתרבות של הצ'מורו ולאנשים משם, אלא זה נותן תקווה לנו גם שאפשר לעשות פרויקטים כאלה. ואולי
יום אחד הסיהק יחזור לעוף ביערות של גואם. כי לפעמים גם כשמשהו נראה כמו הסוף שאין תקווה, אם אנחנו משתפים פעולה ויש מספיק אמונה, אפשר לעשות חיים חדשים גם כשנראה שאין שום תקווה. תחשבו שאתם בבית, יום אחד אתם רואים טלוויזיה, או שאולי אתם על המחשב, או שאתם בכלל מבשלים. וכל הזמן הזה יש מוזיקה יפה ברקע, in the background, מוזיקה יפה, ואולי יש גם אור, ויש הרבה דברים שאתם עושים שעובדים על חשמל, electricity. ואתם עושים את הכל ופתאום הכל מפסיק. פתאום אין אור, פתאום הטלוויזיה מפסיקה ואתם לא יכולים לבשל, כי אולי אתם מבשלים על קיריים חשמליות, ואתם אומרים מה קרה? ואתם הולכים לשכנים והם אומרים גם אצלנו הפסיק. ואתם מתקשרים, אולי יש לכם קצת עוד בטריה בטלפון, אתם מתקשרים לחברה, וגם היא אומרת, גם לנו אין חשמל, ופתאום אתם מגלים, אתם מגלים שלכל העיר אין חשמל. זה קרה ממש עכשיו, בסוף אפריל ב-2025, זה קרה בספרד ובפורטוגל. אולי אתם שמעתם על זה, זה היה ממש בלגן. הייתה הפסקת חשמל, power outage, בהרבה מאוד מקומות, ולאנשים לא היה חשמל. אבל משהו שמעניין קרה, שפתאום אנשים חשבו, רגע, לי יש מכונית חשמלית, אוקיי? יש לי, מה זה מכונית חשמלית? electric car. יש לי מכונית חשמלית. אולי אני יכול לקחת את הבטריה של המכונית החשמלית, ולחבר אותה לבית שלי, ולהשתמש בחשמל של הבטריה. וזה מה שאנשים עשו. והרבה מאוד אנשים השתמשו בבטריה של המכונית החשמלית שלהם, והיה להם חשמל. והם יכלו לראות, הם יכלו לשים מטען זה צ'ארג'ר, הם יכלו לשים מטען, הם יכלו להשתמש במחשב, הרבה דברים לכמה ימים. מכונית חשמלית אחת, אפילו אם היא רק 60% מהבטריה, יכולה להספיק ל5 ימים. וזה היה מאוד מעניין. זה טכנולוגיה שקוראים לה vehicle to home, או vehicle to grid. ופשוט המכונית מחזירה אנרגיה לרשת של החשמל או לבית. ועכשיו זה ממש עשה במודעות, in the awareness of people, במודעות של האנשים, שבעצם יש לנו הרבה מאוד חשמל שנמצא כל הזמן בכל מקום, ואם צריך זה יכול לעזור. למה זה כל כך חשוב? כי לדוגמה פה בישראל אנחנו משתמשים, וזה בכל העולם, אבל פה בישראל אנחנו משתמשים ביותר ויותר חשמל כל שנה, ולפעמים זה פשוט יותר מדי, בעיקר בימים החמים מאוד שכולם משתמשים במזגן, in the air conditioning, כולם משתמשים במזגן, לפעמים דווקא אז אין מספיק חשמל. זה קרה לי לפני כמה ימים, אני הייתי, והיה את היום, אני חושבת, הכי חם בשנה, והיו כל כך הרבה בעיות בחשמל, לא היה חשמל שעות. אבל עכשיו אנחנו מבינים שאם יש למישהו מכונית חשמלית, הוא יכול להשתמש במכונית ולעזור, וככה לא כולם משתמשים בחשמל באותו זמן, וזה משהו חדש לגמרי, ואולי בעתיד אנחנו נחשוב על זה כחלק מהחשמל, כחלק מהשרשרת from the chain של חשמל שיש לנו בכל העולם, ואפשר לחשוב על חשמל בדרך אחרת. זה היה חדשות אופטימיות מהעולם, אני מקווה שיהיה לנו חדשות טובות עם הרבה אור והרבה אנרגיה לכולם. אני שבי מסימפלי טוק היברו, שיהיה לכם יום טוב ובשורות טובות.